כאן דיה גיימינג, והיום אנחנו עומדים לשחק באוברוואץ' פרק 3. אני עושה סרטון חדש לפני שמחקתי את הסרטון השני, והיום אנחנו עומדים לשחק באוברוואץ', והמשחק הכי כיפי, אני מת עליו. אנחנו עומדים היום לשחק באוברוואץ', המשחק הכי כיף, וקיצור, יאללה ונשחק. אני ברמה 29. אם אתם לא יודעים, יצא משהו חדש. נו, אתם יודעים, הרובוטים האלו, לא יודע מה. טוב, אז קיצור, אני עומד לבחור את הקאובוי שאומר אצלנו. מה ששיחק נונסטופ גיימינג, חברים. לא! נטשט. מה? למה אני חייב לקחת דווקא אותה, את נטשט? Skilled in the only four they were to defend the castle against Dr. 3, Junkenstein 2, and his minions. 1. Dr. Junkenstein laughed as his minions arose, for tonight was the night of Junkenstein's revenge. A soldier, an alchemist, archer, and an oddity. Nutchet. A motley group we have assembled here. Just as it has always been. אני לא רגיל, אני רגיל עליו. אני ארדים אותו. קורן. Good night. Sure how I feel about all this alchemy nonsense. Seems like hocus pocus. He's designed to be good. אנחנו היום משחקים אוברוואץ', שכחתי שאני בכלל בסרטון. קניתי את זה ב-170 שקל, תראו פשוט את הסרטון של אוברוואץ'. אני פה כנטשט. You do not trust my alchemy, do you? All due respect, witchcraft and magic potion, no match for a good six. אוי לא, זה ריפר! הרובוט עכשיו. The Reaper was cursed. Bound as a serpent. The archer was slain, crumbled into the earth. בוא! אתה לך תירדם. The gunslinger's shot found its mark. And the Reaper was destroyed. Peculiar choice I had. Alchemist, huh? Good name. The Reaper is a fearsome foe. He may still get the better of us. I will get us home safe, as I always do. Alchemy is not magic.
מה? לא ידעתי שבכלל נאצ'ט יכולה לעשות דבר כזה. You're powered up. Get in there. Seems to be in the end. Let them come. I always use them. עכשיו הבנתי למה אני עושה את הקיור. אני יורד בשביל... מה שהוא רגלי זה בשבילי. תמות. אוי! אני צריך להרדים אותו. אבל למה דווקא את ריפר שלי שאני מת עליו בכל העולם? בום! לך תראה. Arrows sprouted from the monster's body as the archer finally brought the creature to its knees. Flame. אני יורק לאיזה חיים. אני יורק לחברים שלי איזה חיים. הנה, אני לא פה. Fear became charged in the army שקט. as the summoner appeared in their midst. I have been summoned. The archer was slain, crumpled to the earth. Hold the door. The soldier succumbed to Baxter's assault. תמותי! The archer was slain, crumpled to the I have empowered you. משהו רגלי זה בשבילי! Junkenstein! Dr. Junkenstein locked his bombs in the castle. The explosions of percussive accompaniment to the sound of his laughter. Against the castle's defenders. They are destroying the door. וואי, הפצצות שלו. לא, זה ריפר. The sound of shattered The Ripper. glass filled the night as the alchemists mixing with the blood of the wanderers. Dr. Junkenstein הפסדנו, יאללה, הפסדנו. לא נורא, הפסדנו משלנו. שיט משלנו, חבל שזה לא אני. דולר. בוא נעשה עוד משחק. בום, אני בוחר אותו, אם אני לא בוחר אותו, אני ארג אותו. אני מת על הריפרטוש, פעם אחר בחרתי את זה. If זה ודפסט, כמס עונה. דפס ענה ודמש. אני עומד רמה 30! אני בינתיים רק רמה 24. 29. רק 29. 11. 29. לא. נצ'ט. אני צריך לשחק פה. בוא נעשה בינתיים את זה. קיצור, אין לי במה לשחק, אז חבר'ה, לא, אז תצילו אותי. אני אחזור לכם מתי שזה יתקן.
נראה לי... כן! נגמר! יש! חזרנו למשחק. נבחר אותו מהר. פופה! לקחתי אותו! לקחתי אותו! אוי לא! 800 פינק. צעד. לקחתי אותו! 1, 2, הו-הו. אוי. זהו, עכשיו אנחנו מתחילים. זהו, עכשיו. בוסטר. תן לי להרוג אותם לבד, הנזו. וואו. הנזו, תן לי להרוג אותם לבד, אחי. הנזו. הנזו. יאללה, הנזו. תודה רבה, אני רוצה להרוג אותם לבד, אחי. מתי נהיה לך הקיור? מתי עם I've got you on my sides? מתי נהיה לך הקיור? עכשיו יש לי קיור, עכשיו אני יכול לעשות את צענו. מה? לא הבנתי. הנזו, ביקשתי ממך, בבקשה ממך, אני רוצה להסתדר לבד. וואו. הנזו, תן לי להסתדר לבד, בסדר? טוב, הנזו? הנזו. רגע. הנזו, אמרתי שאני יכול להסתדר לבד. אל תעזרו לי. אתם יכולים לראות לו השאר. אני בינתיים. אל תעשו כלום, אני אטפל בהם, אני. אתם בינתיים תראו בשער, אני אטפל בהם. אני אטפל בהם, תטפלו בשער. שערו, ריפר לידכם! לכו, תהרגו אותו, אני מפה מסתדר. הופה. זהו, אני מסתדר, אתה יכול נתן. אתם תעזרו לי, אל תעזרו לי. הנזו, אל תעזרו לי, הנזו, אל תעזור לי. זה I've got you on my side, לא דרך קוראים לו, אבל בסדר. יו, תהרגו את זה שיורה עליי. הוא יורה עליי. וואו. שיט, הוא יורה בי! מה קרה? הנזו יצא! למה הנזו יצא? אנחנו 3 עכשיו! לא טוב! לא טוב לנו! הנזו יצא! טוב! I've got you on my sides, לא יודע איך קוראים לו, אבל בסדר. זה שעושה I've got you on my sides. תהרוג אותם, אני גם מטפל בהם למעלה, ואתה תטפל בהם. ונטשט, זאתי, אנה, את תלכי מה... אנה, אתה תלך מהצד השני, תהרוג אותם, אני מפה. I've got you on my sides, אני אהיה מהצד הזה. ואז נהרוג את הפושעים. יש לי את צנענו עכשיו, ולך עוד מעט I've got you in my sights. לך יהיה עוד מעט I've got you in my sights, כאילו. עכשיו, תלכו מהצד השני, ואני אלך מהצד האחורי, בסדר? אני אעשה את צנענו, בסדר?
בסדר, אנה? בסדר, אנה? בסדר, I've got you in my sights, לא יודע איך קוראים לשם שלו, אבל בסדר, I've got you in my sights. אתה יכול? ותראו בהם שאלה יורים בי ואני אראה בהם גם. וואו, וואו. עכשיו! בום! רבה, אם אני עכשיו יבוא מהצד השני, שקט. שיט! הוא הרג אותי. טוב חבר'ה, תבואו אליו מאחורי. אנה, תבואי אליו מהצד השני, טוב? עכשיו! אוי לא, אם שניהם ביחד, אני אלך מהצד הזה, אתם תלכו מהצד הזה, בסדר? צד השני, מהר! הוא תפס אותי! אני לא יכול איתו! אוקיי, אני פה באמצע סרטון ליוטיוב, אז אני מנסה להגיד לכם, תהרגו אותם. אוי לא, אנה, לא, אנה! אני חי, אנה, אני אעזור לך. לא, אני לבד. או, תודה שבאת לעזור לי, תודה. איפה אנה? אני לבד פה. הנה, כולנו פה, תלכי מהצד השני, אני פה. וואו. הצלחתי. כן, I've got you my sights, תעשה ככה. כן, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. לך מהצד השני. ג'יינקראט! באמת, וואו. וואו! מנסה, אני בורח לו. וואו! שיט! הפסדנו! טוב חבר'ה, לא נורא. אבל בוא נראה מי היה live in the game. אמן אני live in the game. נראה לי אני live in the game. אני live in the game. אני live in the game! אקסליה! הופה! תסתכלו, זה הריגות. זה הריגות, אני הייתי live in the game. הבעיה, היה לי חיים אחד. לא מאמין. היה לי גם חיים אחד. לא מאמין, ראיתם חבר'ה? היה לי חיים אחד. אני רמה 30. אוקיי, ככה נוכל לסיים את הפרק בלוטבוקס. רוצים? ככה נוכל לסיים את הפרק עם לוטבוקס. מוכנים? קרוא נחל. אמן לג'ינדרי! שתי כחולים. שיט. אוקיי, זה של הנזו. אני לא רוצה לסיים את הפרק עם לוטבוקס, אני רוצה לסיים את הפרק עם עוד משחק אחד יחיד. בסדר? רגע, יש לי פה משהו. כן. I've got you on my sides. אני רוצה להגיע למסכה של ריפר. עד שאני אגע למסכה של ריפר. לא נותן לי עדיין לשחק. רוצים עוד משחק וזהו, נסיים את הפרק, אני עייף ומחר יש בית ספר? מחר יש בית ספר, אני היום במוצאי שבת. Where the lord of the castle has called for heroes to come to his aid and defend
defending against the man. יאללה חבר'ה, גנג'י! אתה תלך מהצד השני, I've got you my sons, יש לי רעיון, בוא נעשה רעיון. הנה, תלך אתה מהצד השני, I've got you my sights, אתה תלך מהצד השני, גנג'י, אתה תלך איתי למעלה, בסדר? לבינתיים רק נהרוג אותם פה, ואם אתה רוצה אתה יכול להישאר איפשהו בלך. אבל הנה, תבואי מהר. אנה, אתה תלך מהצד השני, I've got you my sights. אני אלך גם מהצד השני, וגנג'י, תשאר איתי אם אתה רוצה. תשאר איתי, כי אני צריך עזרה. אני צריך עזרה, אז תשאר איתי. כן, I've got you my sights. תהיה שמה, כן, ואנה, תלך לצד השני. אוקיי, ריפר. אוי לא, אני מת עליו, למה? אוקיי, גנג'י, אתה יכול לרדת להרוג אותו, אתה יכול, אני אשאר פה. אנה, תלכו עליו, תפסו אותו, תלכו עליו, גם אני בא. תפסו עליו, תלכו עליו, אני גם בא. בוא כולנו נלך עליו. אני אהרוג לבינתיים את הרובוטים, אתם תלכו עליו. ואני אעזור לכם לבינתיים גם. אוקיי, הרגנו אותו. גנג'י, בוא איתי למעלה, אם אתה רוצה. בוא גנג'י, אתה למעלה? תודה. וואי. טוב, גנג'י, תהיה פה למעלה איתי. אופה. תשאר איתי פה למעלה, שנוכל. אוקיי, אם אתה רוצה לרדת, אתה יכול לרדת. תשתש! אנה, אתה יודעת מה, אם אתה רוצה, תישאר איתי. וגנג'י, אם אתה רוצה, אתה יכול גם להישאר איתי. I've got you my sons. לבינתיים תהיו שמה, אני פה למעלה מנסה להרוג גם. תמות! אתה לא תהרוג את החברים שלי, שמעת? אוי לא, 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 תראה, גנג'י תבוא אליי למעלה, גנג'י תבוא אליי מהר למעלה, אנה, תבוא, תלכו מהצד השני, ו-I've got you in my sights, תלך אחורנית, ותבוא אליו עם ה-I've got you in my sights. עכשיו עשית אותו קצת. יאללה, עכשיו תורי. דדדדש! דדדדש, אני מנסה להרוג אותו מהר. אני למעלה, יש לי את זה, יש לי את הכוח שלי, יש לי את הדצהנו. קודם חייב שיהיה מלא אנשים. בום! בום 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 בום! איה! תעזבו אותי! ג'יינקאט! אוי לא! תראו מה מלמעלה, גנג'י! לך אתה מהצד! גנג'י נו! אנה! לך מהצד! פשוט אני מת. גנג'י מת. שנינו מתים. אוקיי, אנה, תשמרו על החיים שלכם לפחות. תשימו לכם לעצמכם חיים. שתוכלו. עכשיו אני אעשה את זה. וואו, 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 וואו! עכשיו! די! מה? בום בום בום! לא מאמין, לא קרה כלום! שיט. אוקיי, עכשיו אני מרוכז. גנג'י, לך מהצד השני. אנה. גנג'י, בוא אליי, תעזור לי. I've got you my sights, תלך אחורה ותהרוג ג'יינקאט, או שמישהו הרג. אנה, תישארי שם ליד הדלת. גנג'י, בוא תעזור לי פה.
תהרגו אותם. אני מת. חבר'ה, יאללה, בוא נמשיך. אני עף. אוי, לא הפגשתי מה שאתה צריך עזרה פה. הם באים אליי. וואו, ג'יינקה. לא ידעתי שאתה תהיה כזה קשוח. אאוץ', אאוץ', תודה רבה. אתם לא תהרגו אותי. אתם שומעים? קבל את זה. ככה שאני אתחפף משם. עוף משם. וופה. כן, יש לנו בעיה חמורה. גנג'י! אני עכשיו התעוררתי! אני לא רוצה! אני פה לבד, אנה! דיצנוס! לא יצא לי טוב. לא יצא לי. מה? גנג'י הוא פה לבד! גנג'י לבד! מה? מישהו שילך! וואו, גנג'י הוא מעשה לפחות עד חי! אוי לא! לפחות אנה! לא, תשאירו אותי לבד! בום, דיש! בום! אוי לא! מתתי! אפילו מרסי עוד לא הגיע! יאללה גנג'י, יאללה! אוי, יאללה, הפגשתי מהסייף! עכשיו! בום! לעלות עליהם! אני מת! טוב, אלינו חיים, רק אני מת פה, אנה, בואו לא תציל אותי אם את יכולה. אבל את מת. גנג'י, תשמור על משהו, אנחנו כבר באים, תשמור כמה חיים! הפסדנו. אני מקווה שאני הייתי לאבן דגיים. אם אני לא הייתי לאבן דגיים, לא הייתי. אני הייתי לאבן דגיים ובכלל לא עשיתי כלום! איך יכול להיות? גנג'י, תודה רבה שעזרת לי. אני הייתי לאבן דגיים שוב פעם! אין, אני טוב! בום! אין, אני טוב איתו! אני הייתי לאבן דגיים! הצביעו לי גם.